אבל יש לי חולצה ורודה, אני אנסה לשמור על אופטימיות. אז בואו נדבר על הפרדיגמה הגדולה ביותר. הפרדיגמה הגדולה ביותר מתחילה למעשה, לדעתי, לפני 13.7 ביליון שנה, באימרז'ן של כימיקלים. היסודות שמהם כל אחד מאיתנו פה בנוי, מתחילים להיווצר עם היווצרות היקום. בהתחלה היסודות הקלים, לאחר מכן היסודות הכבדים יותר. התהליך הזה לוקח הרבה מאוד זמן, במונחים שלנו, במונחים אנושיים. הוא לוקח בערך 8 ביליון שנה, כדי להגיע לכך שלפני, רק לפני 4 ביליון שנה, אנחנו מצליחים להגיע למולקולה אורגנית משתכפלת פעם ראשונה, לאיזושהי מולקולות RNA שמצליחה לשכפל את עצמה, שמצליחה, ואגב, אני מדבר הרבה על מחשבים ועל אנשים, אומרים לי מחשבים לא חושבים, מחשבים חושבים. הבעיה עם מחשבים זה שהם לא חיים, הם לא משתכפלים, הם לא מביאים ילדים. זה מה שעושה אותם שונה מאנשים. לא שהם לא חושבים, כי הם חושבים. מחשבים חושבים ואנשים חושבים. ואגב, מחשבים חושבים יותר ויותר טוב, יותר ויותר מהר בסופו של דבר, ואולי שונה, אולי לא בדיוק כמו שאנשים חושבים, אבל זה לא הבעיה שלהם. ואותה מולקולת RNA ראשונה שמשתכפלת לפני 4 ביליון שנה, היא מולקולה חיה, כי היא משתכפלת. לוקח עוד 2 ביליון שנה והתא הראשון נוצר. ואת לאט מתחיל להאיץ את עצמו, אבל שימו לב מה קורה לפני 10,000 שנה. רק לפני 10,000 שנה, התרבות האנושית, כמו שאנחנו מכירים אותה, נוצרת, ואנחנו מתחילים את המסע של התרבות האנושית. אבל כששמים את זה בפרופורציה הזאת, אני חושב שמקבלים תחושה של האצה, שהיא לא התחילה לפני 50 שנה בטכנולוגיה, אלא התחילה הרבה לפני כן, ואנחנו כרגע מגיעים לאיזשהו שיא שלה. ממש בשנים האלה, ממש בעשרות שנים האחרונות, מתחיל עידן חדש. העידן שעבר את הכימיה, את הביולוגיה, את התרבות, וזה העידן הטכנולוגי. אני חושב שהטכנולוגיה, וזו אולי האמירה הכי קשה שלי פה היום, הטכנולוגיה היא לא איזשהו כלי שרת שנועד לעשות החיים שלנו נוחים יותר וקלים יותר. הטכנולוגיה בכללותה, הבינה המלאכותית, המחשבים וכולם, הם דור חדש באבולוציה. אם אנחנו נשתלב בהם או לא נשתלב בהם, זאת השאלה. איך נשתלב בהם? מה יהיה בעתיד? אדם מואשר בסיליקון או סיליקון מואשר באדם? אני לא יודע. אין לי תשובות לכל השאלות האלה. אבל יש לי תחושה מאוד ברורה שהטכנולוגיה זה לא רק האייפד או whatever בכיס שלי, זה לא רק פייסבוק, זה לא רק הדברים האלה שעושים, זה לא רק מה שעושה לי את החיים קלים יותר ויותר, אלא זו אותה בינה מלאכותית קולקטיבית, אותה רשת תקשורת קולקטיבית, אותה חיבוריות קולקטיבית, שלמעשה יוצרת את המעטפה הבאה לדעתי בהתקדמות האבולוציונית שלנו. כשמסתכלים על 4 ביליון שנים האחרונות ומסתכלים קצת יותר על, על ההתקדמות האנושית שמה, רואים שוב את התחושה של ההאצה. אנחנו רואים שוב כמה זמן לקח לפתח את ההומו ספיאנס, מהיווצרות החיים עד להומו ספיאנס, 4 ביליון שנה, פחות 200,000 שנה. ב-200,000 שנה אנחנו מפתחים שפה, עידן האבן, אנחנו מתכוננים, התקופה הנאוליתית, האבן, גלגל שהומצא לפני 6,000 שנה, ואנחנו מגיעים כרגע לשניות הבאות. השאלה שאותי מעניינת כרגע זה מה יקרה בשניות הבאות, אם זה ננו-טכנולוגיה, אם זה ביוטכנולוגיה, קלין-טק, סייבר, אקספלנט, סושיאל טכנולוגי, אלה דברים שאנחנו מתעסקים איתם היום, ואיך כל זה נכנס לתמונה הכללית. רק הערה אחת כללית, מכל הטכנולוגיות שאנחנו עובדים עליהן היום, בין אם זה אנרגיה, בין אם זה ננו-טכנולוגיה, בין אם זה ביו, בין אם זה מחשבים, בין אם זה מה שזה לא יהיה, לי הכי חשוב, אני חושב, זה לא לי, הכי מעניין אותי, זה הנושא של גיבוי של כדור הארץ, גיבוי של האנושות מחוץ לכדור הארץ. אני חושב שכולנו פה אנשי טכנולוגיה כאלה ואחרים יודעים כמה שווה הטכנולוגיה שלנו, כמה שווה המידע שלנו ללא גיבוי. בקיצור, אפס. כל הספר הטלפונים שיש לי כרגע בכיס על האנדרואיד שלי לא שווה הרבה כשהוא נופל לשירותים אם אין לי גיבוי של אותו ספר טלפונים במקום אחר. והדבר הראשון שאני עושה כמשתמש חכם זה עושה גיבוי. לנו אין גיבוי מחוץ לכדור הארץ. אני הייתי ממליץ לנו לעשות הרבה מאוד משאבים מכל מה שאנחנו עושים, ליצור את הגיבוי הראשון. מישהו פעם שאל, האם נמצא חיים בכוכבים אחרים, בפלנטות אחרות? והתשובה שלו הייתה שהסיכוי שנמצא ציוויליזציה מתקדמת במקום אחר, הוא נמוך מאוד, מהסיבה מאוד פשוטה. אנחנו יודעים שלוקח קרוב ל-14 ביליון שנה לבנות ציוויליזציה שמצליחה לתקשר החוצה בצורה אינטליגנטית. אנחנו יודעים שלוקח שניות ספורות להרוס את אותה ציוויליזציה. הסיכוי שמה שלקח 14 ביליון שנה לבנות אותו ושניות ספורות להרוס אותו
יישאר ויסוד הוא מאוד מאוד נמוך. אותי זה מטריד, ואני חושב שאנחנו צריכים לדאוג מהר מאוד לגיבוי שלנו מחוץ לכדור הארץ. כשמסתכלים על 2000 שנים האחרונות, אנחנו רואים במישור הכלכלי, אנחנו רואים שוב תהליך של האצה, שסביב המהפכות האחרונות, המהפכה התעשייתית, מהפכת החשמל, מהפכת המידע, אני ילד של מהפכת המידע, אני גדלתי במהפכת ה-IT, במהפכת המחשבים, ובתור ילד כזה זה מה שעניין אותי הרבה מאוד מהחיים שלי עד היום. אני יודע שאני עכשיו נמצא בתוך מהפכה חדשה, אני כבר מרגיש את זה, מהפכה שקשורה לדעתי שוב לדברים האורגניים, הביולוגיים, או לשילוב בין הדברים האורגניים לדברים הסיליקונים, ואני חושב שהמהפכה הבאה מייצאת עצמה עוד פעם ותגיע עוד פעם מהר יותר. כשמסתכלים על הקדמה הטכנולוגית שלנו, באיזשהו גרף, או לא רק הטכנולוגיה, הידע שלנו, המדע שלנו, עשה את זה מי שהיה פעם ה-CTO של IBM, קליף פיקאובר, הוא ציין על גרף אחד את כל הדברים המהותיים בידע האנושי, ותראו מה יצא פה בגרף הזה, זה גרף מדהים לדעתי, זה גרף שמראה שאנחנו ישנו הרבה מאוד שנים, ושוב בגלל תהליך האקסלרציה, תהליך ההאצה, אנחנו רואים מצב שבו יש פה איזה שפיץ כמעט דוקר שם בקצה, ואותו שפיץ מתרומם מהר מאוד, הדברים האחרונים שאנחנו רואים פה זה שכפול הכבשה דולי, סטם סל ריסרצ' דברים מהסוג הזה, כבר התקדמנו מאז עוד קצת, אבל הקצב, שוב, התחושה של הקצב היא מדהימה. אנחנו רואים פה עוד הרבה מאוד מוצרים שנכנסים לשימוש בשנים האחרונות, ושוב את קצב ההאצה שלהם, בואו נדלג על זה. זה שקפים שגם כן ראיתם, אני חושב, הרבה מאוד. הקצב שבו המצאות חדשות נכנסות לשימוש, ושימו לב שמהפכת האינטרנט לקח לה 7 שנים לקרות, ולכן אני חושב שהמהפכה הבאה תקרה תוך פחות מ7 שנים. לגלגל, מי שלא זוכר, לקח 1,500 שנה להתגלגל מההמצאה שלו לאן שהוא לא הגיע. אז מתי? When is next? מתי העתיד קורה? מי שלא קרא, אני ממליץ לכם לקרוא ספר שכתב ריי קורצווייל בשם The Singularity is Near, והוא מגדיר בסינגולריות את אותה נקודה בזמן שבו הבינה מלאכותית והמחשבים יהיו יותר אינטליגנטיים מאיתנו. כן, יותר אינטליגנטיים מאיתנו. המחשב שאני קונה ושם על השולחן שלי, יש לו יכולת חישובית ויכולת הסקת מסקנות ויכולת כזאת ואחרת, שלטענתו היא כבר יותר אינטליגנטית מאיתנו. הוא טוען שזה קורה ממש בקרוב, הוא מדבר על שנת 2045, בשנת 2045 נקודת הסינגולריות, הנקודה שבה חל שינוי מהותי ביחסים שבין האנשים לטכנולוגיה. בואו נקרא כחלק מהפרדיקשנס שלו, בשנת 2045, ב-$1,000 אתה קונה מחשב שהוא billion times more powerful than the human brain. צריך טיפה להקל את זה. The singularity occurs as artificial intelligence suppresses human beings as the smartest and the most capable life form on earth. Wow. The machine enters into a runaway reaction of self-improvement cycles. הדבר הזה של self-improvement cycles זה תוכנות כותבות תוכנות, מחשבים מביאים מחשבים, מחשבים מקבלים חיים במובן הזה. והשאלה שלי היא, אוקיי, אז מה? מה קורה בשלב הזה? לאן זה מוביל אותנו? זה מוביל אותנו לעולם חדש מופלא, להבטחה האולטימטיבית של הטכנולוגיה, או שהגרף הזה מביא אותנו בסופו של דבר לאיזשהו סוג של פיצוץ, גם זה אפשרי. ואני אשאיר את התרגיל הזה שתעשו אותו בעצמכם. אם הסיכוי של האנושות לשרוד את כל דור כרגע הוא 99% שנשרוד את הדור הבא, ו-99% שנשרוד את הדור הבא אחריו, מה הסיכוי שנשרוד את ה-1,000 דורות הבאים? ומי שיש לו קצת גישה מתמטית לדברים יבין שהתשובה לשאלה הזאת זה אפס. אם הסיכוי שנשרוד את הדור הבא הוא רק 99%, אין לנו סיכוי לשרוד את ה-1,000 דורות הבאים, וגם לא הרבה פחות מזה. ומי שחושב ש-99% זה עוד גבוה מדי, צריך לחשוב טוב מאוד על מה אומר השקף הזה. יש הרבה נושאים מעניינים סביב הנקודה הסינגולרית, מחשבים מתחתנים עם אנשים ורובוטים, יחסי משפחה, יחסי סקס, ספרים שלמים נכתבו בנושא הזה, תלכו, תחפשו, זה מעניין. הרבה מאוד אנשים אוהבים להתווכח איתי על הנקודות האלה, ואומרים לי, מחשב אף פעם לא יעשה. אני זוכר את הסיפור שהיה על שח, מחשב אף פעם לא ינצח בן אדם בשח. יש פה הרבה אנשים בקהל שזוכרים את האמירות האלה, מחשב אף פעם לא ינצח בן אדם בשח, מחשב מנצח בן אדם בשח. אנחנו רואים פה מהר מאוד את מה שאני מגדיר carbon silicon adoption curve. אנחנו בהתחלה אומרים שזה impossible, אחרי זה אנחנו אומרים וואו, אחרי זה אנחנו אומרים
not true, זה לא קרה באמת, מכחישים, ואחרי זה אנחנו אומרים, זה לא היה חשוב אף פעם. תהליך שאנחנו כולנו עוברים אותו, זה קרה בשח, וזה קורה היום בכל מקום, זה מזכיר את המשפט ש...